נשיא המדינה ראובן ריבלין יוצא היום בביקורת חריפה כלפי שרת המשפטים איילת שקד וכל שר או חבר כנסת אחר התוקף את בית המשפט העליון. ריבלין אמר כי בחירת שופטים לעליון איננה תוכנית כבקשתך, ויצא נגד מבקרי פסיקת בגץ על מתווה הגז. בטקס אחר בבית הנשיא זהיר ריבלין מפני הבערת השטח בירושלים בתקופת החגים. יניר קוזין מביא את הפרטים. בבית הנשיא בירושלים התכנסו נשיאת בית המשפט העליון, שרת המשפטים ונשיא המדינה כדי להשביע שופטים חדשים. לרוב מדובר בטקס ממלכתי רשמי, אך הפעם הורגשה המתיחות כשנושא עצמאות מערכת המשפט מרחף באוויר. נשיא המדינה ריבלין הדגיש את החשיבות שבמערכת משפט חזקה. כל רשות, גם הרשות השופטת, איננה חפה מטעויות. וכל רשות, גם הרשות השופטת, צריכה להיות נתונה לביקורת. אפשר בהחלט לחלום על הכרעה כזו או אחרת, אבל אסור לשכוח את העיקר. רשות שופטת יציבה, אמיצה ובלתי תלויה לצד ולצידן של רשות מבצעת ומחוקקת חזקות ואמיצות, הינה הכרח במשטר דמוקרטי. הוויכוח בין ריבלין לשקד הוא מהותי. מה מקומה של מערכת המשפט בכלל ושל בגץ בפרט בציבוריות הישראלית? בעוד שקט טוענת מעל כל בימה כי יש לרסן את בגץ, ריבלין שמייצג את הגישה הליברלית בנושא, דווקא סבור כי יש חשיבות לשמר את מעמדו, וגם זורק הקיצה לעבר שקד, שאמרה בעבר כי הייתה רוצה לראות שופטים יותר שמרניים בבית המשפט העליון. איננו יכולים ללהק שופטים מתוך מחשבה שמלאכת השיפוט היא חלילה תוכנית כבקשתך. בית המשפט לעולם יכניע בין עמדות סותרות. האם יעלה על הדעת לכבד את הכרעת בית המשפט רק כאשר היא מתאימה לעמדתי? אין מערכת שהיא חסינה מביקורת, לא בית המשפט, לא הפרקליטות. כמובן כל עוד הביקורת נעשית לגופו של עניין ולא לגופו של אדם, ושהביקורת היא עניינית. לאחר טקס השבעת השופטים המתוח התקיים מפגש נינוח בהרבה, שנדמה כי בימים אלה של מציאות ביטחונית קשה יכול להתרחש רק בבית הנשיא. נפגש בין ראשי כל הקהילות הדתיות החיות בישראל, שדנו ברוח ההסתה הנושבת בחברה הישראלית. המקום הזה, שכולנו שייכים אליו, מדמם כבר חודשים ארוכים, מתסכול וייאוש, משנאה, מעיוורון ופחד, ובל נשלה את עצמנו. המקום הזה, הבית שלנו, של כולנו, בוער גם מההסתה. הנשיא ריבלין גם הדליק נורת אזהרה לכל הצדדים, אל תבעירו את השטח לקראת החגים הקרבים. בתקופה של חגים ושמחה הופכת לא פעם למוקדים של מתח, חיכוך ואלימות. מדינת ישראל מחויבת וערבה לשלום בני כל הדתות ולחופש הדת, הפולחן והאמונה. יותר על כן, מדינת ישראל מחויבת, מחויבות מלאה, לשמירה קפדנית על הסטטוס קוו בהר הבית וביתר המקומות הקדושים. הנשיא ריבלין ממשיך להוביל גם בימים אלה קו לעומתי לקולות היוצאים מתוך הממשלה, ונדמה כי ככל שהביקורת כלפיו על הצגת דעות ליברליות מדי מתחזקת, כך גם קולו.